ניגן בקלרינט וניגן גם בכינור. הוא בילה את ילדותו אי שם בחדר, הוא מצא סכין מטבח ורדף אחרי האח שאצלו אוכל כיום בליל הסדר. אבל יום אחד הוא קם, מצב רוח מרומם, והחליט מהגמרא להיגמר. כי לימודי ליבה רצה ופחות את התורה, וכך אל הפיזיקה הוא התגלגל. כי אלקטרונים מאיצים מהר בפוטונים, לא חסר אף פרוטונים וניוטרונים שתמיד באים קומפלט, קשה מאוד לבקע אותם כעת. נגני נגני מקלדת, נגני נגני מקלדת. לעיר הקודש הוא יצא, חובל וספה אדומה, תואר ראשון ויאללה לארצות הברית. לא עבר לו רגע קט וסיים פוסט-דוקטורט, רפאל הפך להיות עובד מתמיד. התקדם מאוד מהר, הוא מנהל וגם חבר, יצחק גת נהג לקרוא לו חכמולוג. למומחה פינה הפך, נשמח ולא שכח, על אנטנות הוא פתח לדיאלוג. כי אלקטרונים מאיצים מהר בפוטונים, לא חסר אך פרוטונים וניוטרונים שתמיד באים קומפלט, קשה מאוד לבקע אותם כעת. נגני נגני מקלדת, נגני נגני מקלדת. מרתון נמרץ 7, מפוקס על מטרה, אלונה חנה'לה ליוותה אותו, מטייל סביב העולם עם מטולה ועד גואר, לאחרונה אורית שוסקה בקיוטו. תמיד יודע מה לעשות, רק לצחוק ולא לבכות, גם כשילדיו גרמו לו לקדחת. ילדים יש לו 3 ואישה מאוד יפה, מה אז ילכו להתייסס מהתחת. כי אלקטרונים מאיצים מהר בפוטונים, לא חסר אף פרוטונים וניוטרונים שתמיד באים קומפלט, קשה מאוד לבקע אותם כעת. נגני נגני מקלדת, נגני נגני מקלדת. אז ההוא אז 130 שנה הוא נתן את הנשמה, ועתה הגיע הזמן לגמלאות. מה צופן לו העתיד, רק הזמן עכשיו יגיד, מאחלים לך רק אושר ושמחות. כי אלקטרונים מאיצים מהר בפוטונים, לא חסר אך פרוטונים וניוטרונים שתמיד באים קומפלט, קשה מאוד לבקע אותם כעת. ואם אתה לא מאמין, תשאל את יוס.